צופי, דורך מושום, יורול מושום, נגדה רוכיף דאקונוך, דום דוברו, היי בוכוך. הלם אולמם שמישים דורכסון. ג'שא בוהם צ'באב צ'באו בויניח. איסאמרה. ג'שא טור בינזי ג'טי אויניח. איסאמרה. פס פילמוצם פילמו טורא גיזליח. בובו איסאמרה. רחמת דרונגזו פס נייניח. היסו דנה פחד אוטיב דה צרד זהן למצ'מן דה דורך רו. צוי ציר סנג'טרים. צוי ציר סנג'טרים. תוזו דמדי ג'טרים. תוזו דמדי ג'טרים. נהיה מניון סולסון. נהיה מניון סולסון. פסונדו, ג'שיין ג'דוך בוזרו. יו יו יו, צייצם, צייצם. ג'דוך בוזרו. בלה צייצם. תג'רים. צייצם, צייצם.